היי חברים, בואו לשחק איתי עולם הכיף. זה משחק מאוד כיף, אני ממליצה אותו, וזה מדרגת הקרח. אני מאוד אוהבת את המשחק הזה, וחכו שנייה. חזרתי. האינטרנט שלי לא כזה טוב, אז הייתי צריכה להפעיל אותו שוב פעם. ובמי בחרתם? אני בחרתי ביואב. ומתי שבוחרים או יואב או בנזק, מקבלים